טוב, מה אני אגיד לכם חברים, בעולם הנדל"ן כולם לטובתכם. אממה, עד שזה נוגע לכסף שלכם. ושם, אם נהיה עדינים, במרבית המקרים הם לטובתם. ברור, נכון? תראו, זה תמיד עובד באותה נוסחה. היועץ רוצה שתמכור. הבנק רוצה שתיקח הלוואה. עורך הדין רוצה להגיע כבר למעמד החתימה והיזם. היזם אומר, יא אללה, שיקנה כבר. עכשיו בואו, זה לא שהם אנשים רעים, באמת שלא. הם פשוט אנשים. בסוף לא משנה איך תסתכלו על זה, לכל בעל מקצוע בשוק הנדל"ן יש אינטרס קטן שבאופן די קבוע מסתיים אצלכם בארנק. עכשיו זה קצת כמו ארוחת שישי, כולם באים רעבים, כמה שיותר אוכל, תכינו, כולם נהנים, שהגיע הזמן לשטוף כלים, פתאום כולם נזכרים שיש להם איזה שיחה דחופה ויוצאים למרפסת, נכון? עכשיו מה, ברוב העסקאות אתם אלה שמשלמים, אבל כל השאר מדברים כאילו זה כסף של אבא שלהם. יאללה, אל תתעכב, זה שווה כל שקל, כולה כמה מאות אלפי שקלים, עשרות אלפי, ברור, במיוחד שהשקלים האלה הם שלכם, ולא של מי שנותן את העצה. אז לפני שאתם בכלל חותמים או עושים עסקת נדל"ן, תעצרו רגע, תעשו לי טובה, תשאלו, מה האינטרס של כל אחד פה מסביבי, ומה בעצם האינטרס שלי? איפה אני פה בכל הסיפור? ובכל מקרה, אל תסמכו על זה שהם אוהבים אתכם. תבדקו טוב טוב אם הם פשוט אוהבים את הכסף שלכם. אותי מעניין לשמוע איך אתם מזהים ומרגישים שמישהו באמת בצד שלכם בעסקה, שאתם באמת אלו שעומדים לנגד עיניו, ולא הרווח האישי שלו. תכתבו לי למטה, ביי חברים.